לטיול שלנו של היום. האנשים... תציג את עצמך, מה המקצוע שלך? קוראים לי חזי הורן, אני איש עמיתים לטיולים איזה המון שנים. עמית הררט, היוזם והמארגן, יהיה זה שיוביל את הטיול. אני אוסיף כמה פנים של הדרכה בדרך. כאשר אנחנו לא קצת אוריינטציה. אז השמש, אוריינטציה, השמש נמצאת שמה, זאת אומרת המזרח שמה. אנחנו מסתכלים על מפה, תרימו את זה קצת יותר גבוה. קצת דברים שקורים. שכם נמצאת פה למעלה בערים. שכם, דרומה מאיתנו נמצאת ירושלים, והרבה חבר'ה הגיעו מיריחו שנמצאת שמה. אוקיי? אז שוב, ירושלים, יריחו, שכם. גב ההר שאנחנו יכולים להבין אותו פה, אנחנו נמצאים במדרגת הכפיפה שלו. הוא נמצא כאן מעלינו, הגבעים שם זה 800-900 מטר. הבקעה נמצאת מתחתנו, בקעת הירדן, ואנחנו נמצאים על המדרגה הזאת. כאשר... בואו נזרוק את המפה הזאת, כי זו מפה חדשה, אי אפשר לעבוד עליה, אי אפשר לצייר עליה, אי אפשר לעשות איתה שום דבר. גזרת הטיול שלנו... תרימו למעלה, תקפלו את זה ככה. גזרת הטיול שלנו היא כאן. אנחנו הכננו בפצאל. אנחנו נמצאים על הכביש המרכזי הזה, שזה דרך אלון. שאחרי זה נרחיב, נמצאים ממש כאן בצומת, סליחה, בצומת הזאתי. מחסום גיתית. אין זאתי, זאת. זאת? היא, בצומת הזאת. אוקיי, בצומת הזאת. ולמעשה אנחנו, כדי, שוב, בנושא הכבישים, אנחנו נמצאים על ציר, על דרך אלון, על גב ההר עובר, עובר את דרך האבות, וכאן עובר כביש הבקעה למטה. ציר אלון חותך כאן ואנחנו נמצאים עליו. אנחנו נרד היום מגובה של 400 מטרים כאן בערך לגובה של מינוס 200 מטרים על פני קילומטראז' מינימלי ביותר, ולכן מחכה לנו כאן טיול תלול. אנחנו נפגוש בו גיאולוגיה תלולה, אנחנו נפגוש בו בוטניקה, זואולוגיה, מקורות מים, ארכיאולוגיה, היסטוריה, מורשת קרב, יש פה הכל. עמית, בוא תיתן את הדגשים של העמיתים וגמרנו. אז ברוכים הבאים לוותיקים ולחדשים. רק להזכיר לכם שכל אחד הגיע פה על דעת עצמו, אנחנו דנו לכם שאנחנו מטיילים פה, אז כל אחד מצטרף. זאת אומרת שאנחנו לא גוף מסודר, אז אין ביטוח לטיול הזה, אבל כל אחד מי שיפצע, יש 4 קופות חולים, כל אחד ישמח לממן לכם. אז אני ניר. כן. בהמשך אני אנסה להגיד משהו על השם שלו. ולא נגעתי בדרך הזו שעלינו בה פצאל לצומת כאן. הדרך הזאת היא בעצם הדרך הקדומה שיורדת, מחברת אותנו מגב ההר ויורדת אל בקעת, אל המעבר יבוק, אל עמק סוכות בעצם. אז אנחנו היום הולכים, נמצאים כרגע במקום שבו יעקב ירד למטה, והכובשים הבבלים והשורים עלו למעלה לכבוש את ירושלים, פחות או יותר בדרך הזאת שעלינו בה עכשיו. זהו, בואו נרד למטה, בואו נתחיל ללכת וקדימה. שטח יפהפה עכשיו, מיטב האדמה הפוריה של ארץ ישראל. הירידות הללו, המורדות הללו סוחפים את הטרה רוסה, את האדמה הנהדרת הזאת, ואנחנו עברנו עכשיו בשדות עם טרסות, עם קירות מפרידים שמחלקים את החלקות השונות, שטח מדהים, ועצרנו כאן כי פה היה כנראה, כמובן יש פה מערה שכנראה שימשה כחלק ממבנה, יש פה חצר מבנה,
ולימים הפכה להיות בערת צון, זאת אומרת גדרת צון פה מסביב, ובפתחה אנחנו פוגשים פה עכשיו את עודד הנודד שאסף פטריה ויסביר לנו עליה, ואחרי זה אני אסביר על מה שיש לי ביד. אוקיי, אז אנחנו רואים פה נרתיקנית, נאה דביקה, או בקיצור זה ננד. נרתיקנית כי זה הנרתיק שלה, זה הרגל, זה גוף הפרי. אפשר לקטוף, אפשר לקטוף אותה, אין עניין שזה פוגע, הכתפתיר נמצא למטה. ברגע שאנחנו קוטפים, מלקטים את הפטריה, זה כמו שאנחנו קוטפים את הפרוז לצורך ההמחשה. אז איך מזהים אותה? יש לה רגל סיבית, יחסית קשיחה. יש לה את הקרום הזה שבעצם כשאנחנו אוכלים אנחנו מקלפים אותו ככה, זה נראה כמו אור. זה כמו בשמפיניון. בשמפיניון לא צריך לעשות את זה. לא, אבל אתה גם יכול לקלף אותו. נכון. היא מאוד דביקה כאן, לחה, אפשר לראות את זה. וזה הסימן זיהוי, לכן כשהם רוצים לזהות פטריות אז צריך להוציא אותם עם הרגל, כדי, יש לזה המון המון השלכות, לפעמים זה צבע, לפעמים חתכים. כאן זה מאוד קל לזהות אותה. יש פטריות שהן כן דומות לה, אז אי אפשר לסמך זיהוי ראשוני ללקט כאלה שהן כן רעילות, זאת אכילה. זהו, זה בעיקר. אז אם יש עניין סברות שצריך לחתוך את הפטריה כדי לא לפגוע בתפטיר, יש אסכולה כזאת, יש אסכולה כזאת. אני אומר, אני, מה שלימדו אותי זה שאפשר לקטוף אותם, ללקט אותם, זה לא שורשים, זה תפטיר והוא מחובר לאדמה והכל בסדר. ואם הולכים איתה בזה, אז התפטיר, הנבגים בעצם מתפזרים על האדמה, ולהפך, זה בעצם אפשר לעזור לה ליצור מקומות אחרים עוד תפטיר. איך אתה מזהה מה רעיל ומה לא? יש איזה שיטה. אז אמרנו עכשיו, זה הזיהוי של הפטריה הזאת, אני חוזר. יש לו את הנרתיק על הרגל, יש לה את כל הקרום, הלח והרטוב הזה שמתקלף, אפשר לקלף אותו לפני הארוחה. מלמטה היא עדיין בהירה, יש כאן פטריה שהיא כבר יותר בוגרת, תבואו להסתכל אחר כך, אז אתם תראו שהדפים שלה כבר יהיו פה יותר חומים, ויש לה פטם בקצה, פטם שהוא בדרך כלל חום יותר. היא לא נשארת ככה, היא נפתחת, בקצוות שלה היא מתחילה להיחרץ, אלה, ורגל סיבית וקשיחה. הופה, יחסית. דיברתי על כך שאנחנו נמצאים בתור, תודה עודד, אנחנו חכים להמשך. כן, יש הרבה. דיברתי על כך שאנחנו נמצאים בתוך גדרת צון, עם כנראה מערה שחרבה, זאת אומרת כנראה שהיה לה, הייתה לה פה תקרה. הצון משאיר כאן הרבה חנקות בתוך הקרקע, זאת אומרת אוכל ומחרבן מצד שני, ויש צמחים שמאוד אופייניים למקומות האלו, ואתם תוכלו לראות אותם בכל מקום כזה. אז תראו את כמובן את הסרפד שאת עליו אפשר לאכול, למרות שהם אוקיי, מאוד מאוד אופייניים למקומות כאלו. ומי יודע מה זה? אוקיי, שבר לבן. שבר לבן, שוב, צמח מדברי מאוד אופייני למקומות כאלו, חי על חנקות. הוא צמח שמשמש ברפואה, כאשר כלפי הבדואים הוא מהווה צמח די מאיים. אם אתה רוצה לגרש שדים, אתה מבעיר אותו, והעשן שהוא יוצר מגרש מצוין שדים. אז לכל מי שדואג ומי שחושש, שיקח שבר לבן הביתה ויעשה עשן, יעלה עשן. למה לבן? לבן כי הפריחה שלו, הוא שייך למשפחת הזוגניים, והפריחה שלו לבנה יפה עם חמישה עלי כותרת, כמו כל הזוגניים. זה מה שקוראים לו שד? בגלל הריח, הוא דומה לא חושב, אני לא יודע, אני לא יודע. לא, קוראים לו, יש לו שם יפה דווקא בערבית, לא רשד, תכף אני אגיד לך, יאללה, חבר'ה ממשיכים. השיר של ירון לונדון, שיר המרדף, אני חושב שהוא אקטואלי בכל הזמנים, כשאנחנו מדברים על העם המסכן שלנו. אבל ההשראה לכתיבתו באה כאן מארץ המרדפים. אנחנו נמצאים באזור המכונה ארץ המרדפים. זה הכינוי שדבק בבקעת הירדן ובמדבר השומרון בתקופה שאחר מלחמת ששת הימים.
בתקופה הזאת חוליות מחבלים חדרו מעבר לירדן, עלו חבריהם בכפרים פה למעלה, גם אנחנו נמצאים מתחת למג'ד אל-בני פאדל, והכפר שם זה דומה. אוריינטציה, אנחנו אוקיי, בסדר, מג'ד אל-בני פאדל, דומה. הם היו עולים מן הביקה, וכדי לפגע בתוך השטח שלנו, ובמצב של זיהוי של חדירה היו מפעילים נוהל שהוגדר כנוהל מרדף, והיו מתחילים לרוץ על העקבות. מי שהוביל אז את הכוחות היו תמיד המפקדים הבכירים או המפקדים, וגשש שהיה רץ מזה עקבות ונע קדימה, מוביל את הכוח. ובדרך כלל הדברים היו מסתיימים באימות אש והריגה של המרצחים. לצערנו באירועים הללו אנחנו שילמנו בהרבה מפקדים טובים, ביניהם מחת הביקה אריק רגב קצין אג"ם שלו, גד מנלה, שנהרגו, איפה? למטה, למטה, קרוב לפצאל. פצאל, כן, באירוע של הג'יפטליק, אריק רגב וגד מנלה, שעל שמם נקרא יישוב ארגמן, אריק רגב, גד מנלה. טיול נוסף שאנחנו הובלנו באזור הר בזק, ואדי שובש, נחל בזק. כן. מי נהרג שמה? סטמפלר. משה סטמפלר, המגד של גדוד 50, ויש לנו טיול נוסף של 67 על הכותל. נכון, הסמח"ט של מוטה גורו. זה העניין, סטמפלר של תלת הדגל על בין הכותל להר הבית למעלה, ועל יד המחכמה. וטיולים נוספים שלנו, הלכנו בוואדי קלט, צביקה עופר, ששם נהרג סגן אלוף צביקה עופר, שהיה מפקד סיירת חרוב, שקבור בקריית שאול. ותמשיך? מה? לא, וכשהיינו שם בליל יום הזיכרון, בהתחלה של גביסקופסקי, פגשנו את הבת שלו ואת המשפחה שלו. אוקיי, אז תבינו שעמיתים לטיולים הורגים פה הרבה. המארג הוא מאוד מסובך של טיולים, של השתלמויות. הורגים מלשון מארג, מלשון לחבר. מי שלא מכיר את עמיתים מבין כרגע את העבודה שנעשית בשטח. ובכן, לא בזכותנו פסקו המרדפים הללו. גם היום אנחנו לא יודעים לעצור תהליכים ולנצח, וגם אז לא. מי שקם היה המלך חוסיין, שהבין את השפה המדוברת של הרוצחים. הוא הבין שמאיימים על השלטון שלו, והוא הבין שיאסר ערפאת ואנשיו רק יפילו אותו בירדן. ואז בספטמבר השחור שלו, שחור שלו הם, 1970, הוא מפציץ את המחנות האימונים שלהם. הוא הורג אלפי מחבלים. יאסר ערפאת בורח ללבנון. חזי כולל בלתי מעורבים. אין ערבי שהוא לא מעורב, זה עין רש בית אותו שורש. הוא הכין אורז? הלאה. הכין האורז? הלאה, לא. משה מאבחן פה, שגם משה אוהב... אומה, תגיד שהרס... חבר'ה, אתם עושים לי את ההדרכה. אומה, תגיד שהרסף שדואג לסנדוויצ'ים לחיילים בפנים, הוא גם לא מעורב. טוב. אז אם היא הכינה אורז, היא גם מעורבת. לא, תבין, זה המלחמה. אוקיי, בואו נמשיך רגע. מה שקורה באותו רגע, יאסר ערפאת בורח ללבנון, הורס את לבנון מבחינת, הורס ממש את הארץ היפהפייה והמתפתחת והטובה, הגן עדן של לבנון. ועם הפסקת המתקפות האלו של שהגיעו מעבר הירדן, באה ברכה על יישובי הבקעה. הייתה פה פריחה, החזיות הנחל הפכו להיות יישובים, ו
התאזרחו והפכו ליישובים פורחים, ועכשיו אנחנו מגיעים למקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו. ב-11 למרץ 1969 עוברת חוליה של כ-8 מחבלים למטה, והיא עולה על הציר הזה שהסברתי לכם קודם שהוא הציר הכניסה הטבעי, ויש פה גם דרך רומית ויש פה הכל, זה ציר כניסה טבעי לעלות לגב ההר, ומתפתח נועל מרדף. הכוח הרודף מגיע לכאן, אנחנו לא עברנו במערה עצמה, אבל כאן יש לנו מערה שבה הייתה מערת מגורים של בדואים, בפתחה הייתה אימא מניקה, וכמובן שתואר הנשק וכל מה שחונכנו עליו, אז לא מפעילים את הנועל שצריך להפעיל, והנועל שצריך להפעיל זה פשוט רימונים פנימה, ובמקום זה מתקרבים. וחנן סמסון, רב סרן חנן סמסון, שהיה איש מילואים בכלל, הוא לחם בגבורה בששת הימים עם הצנחנים בקרב על העיר העתיקה, וכאן הוא עושה כאיש מילואים, הוא חוטף, הוא נהרג מהירי של המחבלים. אחריו מצטרפים יוסי קפלן התנדב לצנחנים, כי אח שלו היה צנחן. אח שלו נהרג בצנחנים לפני כן, אבל הוא ביקש ללכת אחריו, הוא הלך אחריו. ובועז ששון, שהיה הקשר, בחור גם כן, דבק במטרה, רץ קדימה ושילם בחייו. מחנה חנן נקרא על שמו, מחנה חנן יושב ב... זה בעצם המשטרה ביריחו, משטרת יריחו זה מחנה חנן, הטיגר של יריחו. האנדרטה הזאת הושחתה והוחלפה פעמים רבות. היא הייתה כאן, פה, יש פה עוד עמוד שהייתה כאן, שיושב אחריו. כן, ואנחנו הולכים בטיולים שלנו, אנחנו הולכים ופוגשים אנדרטאות רבות שהושחתו, גם פה, גם במדבר יהודה. אבל ראוי שאנחנו נפקוד אותה, נזכור את נופלינו, ונכבד, נרומם את שמם, ונלמד. בזכותם אנחנו כאן. יאללה, אנחנו ממשיכים עכשיו לעין ג'והיר. אני אומר למדריכות שכאן, יש שתי דרכים לרדת לעין ג'והיר. אחת, לרדת. זאת אומרת, לרדת פה, רגע, לא. לא, לא, לא. לא, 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 זה ההמשך. זה הסבר שאחר כך, מה שלא נעשה. אוקיי, אחרי זה אני אעשה ולא נעשה. לא נעשה כל פעם קודם. אין ג'העיר בעין הריאות. עמיתים לטיולים. ערב שבת קודש פרשת, בעיר ניתפים פי דלת. תמיד בשבילים. 29 על הראשון, 12, 2023. כל הכבוד לצהל. השנה הבאה בירושלים. עדיין, על הר הבית. בעזרת השם. עונג, עונג. עונג שישי. קבלו מעין ג'העיר. יש לנו שני עין ג'העיר. אחד כאן ואחד בעזרת איתמר. אני באמת תהיתי לגבי השמות, השמות הערבים. וכאן הביאה... הנה, שתסביר לכם מחדש את הרעיון. אז... אמרת שזה אין זהיר מתאר מה היה נסתר. נכון. אוקיי, באמת, אם תחפשו פה את המעיין, אתם לא תמצאו אותו. המעיין הוא מעיין שכבה קלאסי, שיושב בין שכבת הגיר מתחת. ראיתם בדרך שהלכנו עליה, שהיא דרך קדומה. היא לא הדרך שיורדת לביקה, היא דרך כנראה בין דומה לבין... דומה, אתם רואים אותו שם, הכפר הזה למעלה. אתם רואים את הבתים, זה דומה. ועלינו, מג'דל פאני. והדרך הזאת שראינו, רואים את אבני השפה שלה, וראינו שבמקומות שהיא חתרה רואים סלע
קרטון, סלע רך יותר. אז אנחנו יושבים פה על המתלול של הגיר, מעל הקרטון, שהוא פחות חדיר, וזה מעיין שכבה. על הקרטון, על הקרטונים, חברים, יצאו היצים המים. זאת אומרת, המים יורדים למעלה ברכס, זה האקוויפר, ואז הם מגיעים לשכבה האטומה של האקוויפר, קלוד, והם מחפשים את נקודת המוצא, ואנחנו קיבלנו פה נקודת יציאה. עכשיו, מה שקרה לנו באמת בכל הביקורים שעשינו כאן היה שהמעיין היה פרוץ עם סלע ענק בפנים. מרקוס בסקר שלו כותב שזה בגלל החוסר יציבות של הסלעים פה למעלה. יכול להיות שהוא צודק, אבל כל פעם אנחנו, וכמובן התהליכים הטקטונים, רעידות האדמה של הבקעה, היכול להיות שהוא צודק, כי להזיז סלעים כאלו גדולים קשה מאוד, אז אני לא יודע מי האמת. אני גם מאמין שרואים לא מחפשים להרוס לעצמם את מקורות השתייה של העדרים שלהם. זה לגבי שם אחד, ג'היר. אנחנו נכנסים עכשיו לתוך ואדי נוסף שקוראים לו זנניר. הוואדי הזה יחד עם ה... ואדי רשש שיורד מעבר לדומה בצד השני, לא הוואדי הזה של בורשה, הוואדי רשש למטה ייצור את נחל פצאל. פצאל, אנחנו נפגוש אותם שם למטה לכיוון עינות פצאל. פצאל, פצאל, צריך לומר פצאל, פה דגושה עם שווה, פצאל. חיפשתי את ההסבר כי כולם, כי לישראלים קל יותר להגיד פצאל, וגם לערבים קל יותר להגיד בצאל. בצאל, בצאל, לא, פצאל, אומרים פצאל, פצאל. אבל לנו, כשאתה מחפש במקורות, בתרגום מיוונית לעברית את השם של אחיו של אורדוס, שעליו אני אדבר יותר למטה, אתה מוצא שבעצם זה פצאל. ובכן, שם זנניר. זנניר זה, חיפשתי מה זה. כתבו בכל מקום, כותבים נחל האוזניים. בגלל שיש שתי סלעים שנראים כאוזניים ביציאה ממנו. הלכתי, חיפשתי אצל מרקוס, לא מצאתי. חיפשתי, מי, אצל מי מחפשים אם לא מוצאים אצל מרקוס? בסקר ההר מנשה. אפשר לחפש אצל אדם זרטל, אבל אני לא מצאתי את החומר שלו, מצטער. הלכתי לחפש אצל... לא, מי האבא של האבא של האבא של האבא של ידיעת הארץ, נו? וילנאי! וילנאי! הלכתי לוילנאי, מצאתי איזה נניר. אמר לי, לך לחלילים. הלכתי לחלילים. ליד מבשרת ציון. אומר נחל חלילים ליד מבשרת, כן, ליד מבשרת, ליד הקסטל. הוא אומר חליל זנר. זנר וחלילים זונר. לא, אבל הוא אומר זה לא נכון. זה לא בגלל זנר, אלא בגלל זונר. מה זה זונר? זונר זה חגורה. זונרי, המקור של זנניר, הוא אומר, מגיע מחגורות. ומה הסיפור? זה נחלים שיש בהם חגורה, תצורת צורק כזאת, אתם מכירים? כי יש חגורה, חגורת סלע, שבתוכה יש את המערות. המקור הוא מזונר. אבל אל תבלבלו לאף אחד את המוח, כי אני מבין שאף אחד לא יזכור מה שאמרתי עכשיו. אז תישארו בנחל האוזניים, ולא בנחל החלילים, ולא בנחל החגורות. ותעזבו את זה, תשארו בנחל האוזניים, יהיה לכם יותר קל בחיים. יאללה. גמרנו. אנחנו יורדים למטה. חבר'ה, למה זה חוץ בחבורה? תדבר אותם. הוא עוד לא גמר לנעול נעליים. טוב. מה שאנחנו עושים, יש שתי דרכים לרדת מפה. הוא מדבר? לא, הוא לקח לה את מה שרציתי שהיא תדבר. גנב לה.
לא, לא גם. ככה אני בודקת שהוא הביא והסברתי טוב. טוב, אפשר לרדת בדוח למטה כאן, אבל זה הדרך הלא נכונה. אנחנו נחזור על הדרך העתיקה. עד לכחול בחזרה. ונפגוש את הכחול, ונרד בתוך הוואדי, בירידות של הוואדי עצמו, בסימון שבילים כחול. יאללה, חבר'ה, להתלבש. להתלבש, אנחנו... תראה איזה מזל, גם עושה הרבה עוד נס תספר על שום מה אני אוהבת לשום תקשיבי, מה אני אוהבת בשום? נכון, אין שום בי להגיע למקום שאפשר... דברים או שקלים. חנה, שום בי להגיע למקום שאפשר... עלה, לא קצת. הייתם ברכבות? כן, קודם מצאו גם עץ פלאפונים. פלאפונים, כן. זה גדל. עץ פלאפונים, אמיתי. וואו. חזי, תראה כמה רכבות. אוי. וואו. עשיר. מדהים. רקפוטין אני עולה לשם תגיד, לא עלית איזה אף פעם, נכון? לא עלית או ירדת? לא נווה מים זה אחד הסיבות שירון לא בא נראה לי שהוא עשה את זה עוד כמה פעמים אז אני יודע שאתם רואים מרחוק כל כך טוב, אז זה ככה. זה הארץ שלנו הקטנה. אנחנו רואים את הבקעה, את ים המלח, ים הכנרת, ואת שני גושי הערים הענקיים האלו שהולכים אצבע ואצבע בצורה הזאת, כאשר אחד זה הכמר של יהודה, כמר חברון, והשני הוא כמר רמאללה, ואזור הפגישה הוא באזור הרי סנסל, בהרי ירושלים שם. פה. הגדרתי שאנחנו נמצאים בגבעים משמעותיים פה ב-800, היינו בסביבות 400 שהיינו למעלה, ואנחנו יורדים במתלול, שאתם מרגישים אותו עכשיו מצוין, יורדים למטה ורואים, את הנטיות, נטיית הסלע המשמעותית, סלע ה... גירה משמעותית פה כלפי המדרון ואנחנו יורדים לבקעה, לבקעת הירדן למעשה אנחנו נופלים ככה בערך שליש גובה לכיוון בית שאן מבחינת מרחק בין יריחו לבית שאן שליש מרחק שליש מיריחו, שני שליש לבית שאן עכשיו אי אפשר לעשות את הדרכה בלי לקחת את
עזר ההדרכה האולטימטיבי, ואני קטונתי, כי יש לנו פה בחור שהוציא ספר על פרשיות השבוע, ברצבך? יוסף. ספר מאוד יפה, שעוסק בגיאוגרפיה, מחבר את הגיאוגרפיה מאוד יפה לפרשיות השבוע. יוסף, יש קופון להפתים? למצוא שומרון. תצביע שנראה אותך. אוקיי. יוסי מרצבך שלנו. אחד מהעמיתים הוותיקים הטובים. גם מדריך כמה טיולים טובים. אז בואו, אנחנו הולכים עכשיו לפרשת השבוע, פרשת ויחי. ואנחנו ערב סיום ספר בראשית. יעקב, מסיימים, יעקב נפטר במצרים. אגב, אשתי מקפידה ללמד אותי שנפטר זה ליהודים, מת זה לגויים. אנחנו נפטרים מעול המצוות, אז תזכרו, אנחנו נפטרים, הם מתים. ואני אוהב שהם מתים טוב. הלאה. מי שמת בדיוק. מי שמת בדיוק. איפה אנחנו יודעים שרחל אהבה את יעקב? יעקב לא מת. כתוב אני בבואים מפדן, מתה עליי רחל. אוקיי, יפה. ובכן, אנחנו, יעקב מצווה את בניו, את יוסף, להביא אותו לקבורה עם אבותיו במערת המכפלה. ויוסף מקבל את האישור של פרעה. וכאן מופיע הפסוקים הבאים, ויעל יוסף לגבור את אביו, ויעלו איתו כל עבדי פרעה, זקני ביתו, וכל זקני ארץ מצרים, וכל בית יוסף, ואחיו, ובית אביו, רב, רק טפם וצלונם וקרם, עזבו בארץ גושן. וכאן מגיע המסע הגדול הזה, ויעל עמו גם רכב, גם פרשים, ויהי המחנה כבד מאוד, ויבואו עד מקום שנקרא... גורן האתד, אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד כבד גדול וכבד מאוד, ויעש לאביו אבל שבעת ימים, ויער יושב הארץ הכנעני את האבל בגורן האתד, ויאמרו אבל כבד זה למצרים, על כן קרא שמה אבל מצרים אשר בעבר הירדן. ואז ויעשו לו בניו כאשר ציוון, והוא לוקחים אותו וקוברים אותו במערת המכפלה אחרי כל הטקסים הללו. למעשה, עולה השאלה, עבר הירדן בדרך כלל זה שמה. נכון? שמה, מעבר לירדן. אבל כנראה יש גם עבר ירדן מזרחי ועבר ירדן מערבי. אבל זה לא מסתדר, מה יעשו? מה יש להם לעשות פה? אז באמת יהודה זיו פותר את העניינים ומוצא איזשהו ירדן באזור הטילים של יד עזה, ומסביר שעבר הירדן זה שמה באזור של עזה, והוא מוצא שם באמת מקום שמכונה במקורות ירדן, וזה נראה נשמע דרך ארץ פלישתים אנחנו מכירים, זה נשמע מאוד הגיוני שהלכו משם והגיעו ועשו שם את הטקס הגדול של ה... את הטקס הגדול. לעומת זאת, הרב פרופסור יואל אליצור, גם הוא מגיע אל הטיולים שלנו בלי סוף. גם יש לו ספר עם פרשיות. אז הספר על פרשיות, הספר שלו על פרשות השבוע, מקום בפרשה, הוא מתחיל ומביא באמת את יהודה זיו, בפרשה הנוכחית, כן? ואז הוא אומר, אז הוא מביא את אבא שלו, ומביא את הדברים בשם אביו, והוא מתכבד להגיד את זה. והוא אומר, כן, יש פה שני מחנות מסוימים, יש פה מחנה צבאי גדול שהולך, יש פה גם נכבדים, ויש פה את המחנה של יוסף ואחיו. ולאן הם הולכים? ואני מוביל אתכם פה, הם הולכים פה למטה, באזור הירדן, לאן הם הולכים? מעט המכפלה. לא, מעט המכפלה שמה. מה הם עושים פה? ביבוק. לכיוון, מה הם עושים פה? בעבר היבוק. לאן הם הולכים? לאן, מה? למה שהלכו מפה בכלל? מי היה בטיול של עמיתים לטיולים במוזיאון רוקפלר? כן. איזה אסטלות יש שם ופסל גדול בכניסה בחלקים הראשונים של המוזיאון?
מוכר לכם? בית שאן, גוד! בית שאן! השליטה של המצרים בארץ עלתה עד לכיוון בית שאן, ששם היה החיץ כדי לעצור את כל מי שמגיע ממסופוטמיה. בבית שאן היה מרכז שלטוני אדיר, והממצאים מעידים על זה. וכמו כל מילואימניק, פעם בכמה זמן מחליפים כוחות, שולחים כוח צבאי, עושים הרבה רושם, תררם, הכוח הצבאי דוהר ועובר ומראה לכולם מי אנחנו המצרים, עושים החלפת כוחות, חוזר כוח צבאי חזרה למצרים, ובמסגרת המסע הזה מצטרפים יוסף אחיו ויעקב. ואז הוא אומר, גורן העתד, עבר הירדן, האזור של ערבות יריחו, ככה זה גם במפת מיידבה, לא הבאתי לכם את זה היום, חבל. זה ישב אצלי בספרייה, שכחתי לקחת. במפת מיידבה, האזור שנקרא של בית חוגלה, גורן העתד. ולשם מגיעים מלאכים מסביב, וכותרים לו כתרים. ושם היה גורן העתד, שם נפרדו יוסף ואחיו מהכוח הצבאי שהלך לבית שאן, והם עלו חזרה לכיוון חברון. איך הם עלו לחברון? עמית הררת, באיזו דרך עולים? מיריחו? בדרך הסוכר. בדרך הסוכר, יפה, עוד טיול שלנו. ביקת אורקניה. נתקוע. את המותק. עולים למעלה ומגיעים לחברון. בדיוק, יפה. טוב, אז חבר'ה, זו הגרסה של עבר הירדן. זה אמנם עבר הירדן המערבי, אבל גורן העתד נמצאת שם ולא שם. ליד איזה עיר? יריחו. פשוט, בערבות יריחו. יש מיקום מדויק? אין לנו שום מיקום מדויק, כי הכל תיאוריה, אבל תיאוריה יפה. לך תחפש את האורלות שבגייסה לפני... כן. למה גורן ולמה עתד? אז קודם כל... גם הפרשנים מתקשים בזה שם. גורן בדרך כלל זה משטח, משטחי גרנות היו משטחים סחופי רוח שבהם היה אפשר לכנס את החיטה. וזה הגורן. אחר כך, אז כבר יש לך משטח גדול גדול גדול. עכשיו, התדים שימשו, כל מיני משטחים כאלו שימשו גם לאיסוף וגם הגידור שלהם היה עם התדים. אז זהו. ואז הפרשנות היפה אומרת ככה, הגיעו כל המלאכים וקשרו לארונו של, הבינו שמדובר באחד המכובדים ביותר של מצרים, ושמו את כתרי, קשרו את כתריהם לארונו של יוסף, ועשו אותו כגורן, איך זה? של יעקב. של יעקב, סליחה, של יעקב, ועשו אותו כאותו גורן של עתד. אני לא זוכר איך זה בנוסח ברשי, אבל זה נדמה לי רשי, אני לא ראיתי את זה כבר שנים, אבל אני צודק. מתי יעקב חזר ממצרים? הוא לא, הוא חזר בארון. זה הנוהג המקובל בישראל לחזור בארון. יאללה חבר'ה, מתקדמים. רגע, גבי מים ונקול שם. זה לא ינקות, זה חלק, זה חלק מנחת הצהל. יש פה בריכות כל מיני, יש פה... יש פה, כן, יש פה שכשוכיות מכבדות לילדים, אני זוכר גם. אז אני גם זוכר. יש פה חתיכת נביאה. המשך קצת. לא, יש פה חתיכת נביאה. רגע, רגע, קצת שמאלן? המקום הזה דוד יותר. עכשיו זה ההמשך. רגע, דודי, תראי בראש. מה אתה רוצה? דודי, אל תתבייש. דודי, אתה לא יכול. צלם. אתה יכול צלם. הפוך כך. הפוך מה זה יעזור לך? לא, צילמתי. אתה רוצה עם דוד? למה לא?
תן לי שלום גם כן. אין עוד פצעל. מים לדוד המלך. בריכות נוספות של ינון פצאל. המים הולכים לשם ובשלמה ברכת שחשוך. אמת המים